שאני מכיר את האוניברסיטה הזאת, השאלות לא תהיינה קצרות, אבל זה בסדר, אני מאוד מאוד שמח להיות פה. שוב, הייתי פה במערכת הבחירות הקודמת, גם ראיתי שיש הרבה הכנות של מרץ ואחרים. אני מוכן, אז אני ארצה לשמוע גם אתכם, כי כולנו אחים. קודם כל, לפני שאני מדבר פוליטיקה, אני רוצה ברשותכם לדבר עליכם, ואני מבטיח מהר מהר להגיע גם לפוליטיקה. אתם סטודנטים עכשיו, ולקראת היציאה לחיים, עוד שנה, שנתיים, שלוש, בסדר גודל הזה, יש שני דברים שאני רוצה לדבר לגביכם. קודם כל, מאוד שמחתי לשמוע שבאוניברסיטת בן גוריון לא מלמדים משפטים. זאת בשורה טובה. אבל ברמה יותר ספציפית, כל אחד מכם עומד בפני בחירה של האם ללכת לדרך יותר רגילה, של לעבוד באיזושהי חברה או ארגון גדול, או יש אופציה יותר קשה, יותר מאתגרת, עם אפשרות גם לכישלונות, אבל זה נקרא אופציית היזמות. יזמות עסקית, כלכלית, או יזמות חברתית. וזה להקים משהו, ליזום משהו, למצוא משהו שחסר או בכלכלה או בחברה, ולהקדיש שנים לדבר הזה, ואולי להיכשל. זה החיסרון ביזמות, שאפשר להיכשל, אבל היתרון זה שזה יצירה שלכם. עכשיו, כל החיים אפשר ליזום, אני לא אומר שלא, אבל נהיה יותר קשה. כשיש שלושה ילדים במסדרון בוכים, יותר קשה ליטול סיכונים. לכן העצה הראשונה היא לשקול מאוד ברצינות, את אפשרות היזמות, כי זה הגיל המושלם ליזום או בתחום החברתי או בתחום הכלכלי. זה משהו שאני זכיתי גם לעשות, אני מברך כל יום, יש לי ברכות השחר, עוד ברכה, ברור שלא עשה אני עורך דין. השלמתי שנה רביעית ככה בקושי, כמו שבטח אתם גם עושים, ובמקום ללכת לעוד משרד ויחד עם שלושה חברים, הקמנו חברה. עוד תת עצה בעניין הזה, ביזמות הפקטור האחד, הכי חשוב מכל, זה אפילו לא מה מטרת המיזם, אלא מי השותף שלך או שותפה. בסדר? אני אומר, תשקיעו כאילו מתחתנים כי זה חתונה, וזה דבר אחד. דבר שני, איזושהי מחויבות אישית לאורך החיים, הרי כולכם, אתכם בוודאי שירתם בצבא, אז מרגישים שנתתם למדינה, אבל איזושהי מחויבות אישית לאורך החיים לתרום משהו. משהו, גם אם זה חצי שעה בשבוע, שעה בשבוע, ולא בכסף, אלא במאמץ. לא להגיד, אני אגיע לזה, כי די קשה אחר כך להגיע לזה. כאמור, כשמפזרים את הילדים בגן וממהרים לבית ספר. תראו, הבחירות האלה הן בחירות מעניינות. הם הגיעו ככה, עד עכשיו אני לא סגור למה הם הגיעו, אבל הם הגיעו. ומה שעומד פה, שמנתחים את זה רגע מעשית, זה בחירה בין ציפי לבין בנט. דיברתי על עצמי בגוף שלישי, זה נורא פוליטיקאי לעשות את זה. אבל זה בחירה בין ציפי לבין בנט. למה אני אומר את זה? כשמנתחים את הקונסטלציה הפוליטית, ומסתכלים, הרי ליברמן לא יכול לשבת עם מרץ, ומרץ לא עם ליברמן, חרדים לא עם לפיד, לפיד לא עם חרדים, יוצא מצב שככל הנראה המחנה הלאומי יוביל את הממשלה, אבל זה היה גם בבחירות לפני ובבחירות הקודמות, אבל פעמיים כשהליכוד נבחר, מיד הביאו את הדמות הדומיננטית בממשלה, פעם זה היה אהוד ברק, ופעם ציפי לבני שמונתה לנהל את המסע ומתן, אז יוצא מצב שאתה בוחר דבר אחד ומקבל משהו הפוך. והבחירות האלה בעצם, מה יהיה הגוף הדומיננטי, מה תהיה הרוח הדומיננטית המרכזית בממשלה הבאה. וזו עמדה לגיטימית, וזו עמדה לגיטימית, אבל שלא נתבלבל, זה מה שעומד פה בבחירה, או בנט או ציפי.
ומה משקף כל אחד מהדברים. היום המערך, מפלגת העבודה שנבחרה, היא משקפת קו חדש יותר של אותה מפלגה. כשמסתכלים על הרכב האנשים, מפרופסור יוסי יונה, שהוא, אם אני מבין נכון, נמד פה, לחיות כפיים לפרופסור יוסי יונה, ואני מעריך את זה, מה שהוא משקף, והחזון שלו למדינת ישראל, זה חזון של מדינת כל אזרחיה, חזון, למשל, של ביטול חוק השבות, שמאפשר לכל יהודי לעלות לארץ, זה חזון, ושוב, כדבריו שלו, לאחד את יום השואה עם יום הנכבה, כל אלה דברים שהוא אמר, וזה סוג המדינה שהוא אומר, הוא אגב קורא ליהודים שמגיעים לארץ מהגרים ולא עולים, זה בעצם הסתכלות שלו על מדינת ישראל כמדינה כללית, כמו בלגיה, כמו לוקסמבורג, אז גם יש עוד מדינה ישראל, במקרה יש בה יהודים, אבל זה לא מדינה יהודית. או סתיו שפיר שלא רצתה להשמיע את ההמנון במחאה החברתית ואמרה שההמנון גזעני כי הוא מיטיב עם היהודים. אוקיי, או מרב מיכאלי שאמרה שלא כדאי לשלוח ילדים לצבא, או זוהר בעלול שאמר שהזהות שלו פלסטינית לא ישראלית. זאת אומרת, זה לא אחד, זה... וזו תפיסה אחת, זו תפיסה אחת. אל תסתכלו עכשיו על הבחירות האלה, אלא 50 שנה קדימה, מה אנחנו רוצים פה במדינה הזאת? מה אנחנו רוצים פה במדינה הזאת? מדינה כללית, נעדרת זהות, שמי שרוצה להגיע לארץ שיגיע, יהודים, לא יהודים, הכל חופשי, ביטול חוק השבות ועוד מרכיבים, או מדינה יהודית. אני רוצה לספר סיפור למה הגעתי לפוליטיקה ולחבר את זה. לא התכוונתי להגיע לפוליטיקה, זה לא היה בתוכניות. הייתי בהייטק, אני עדיין מאוד passionate, מאוד אוהב את ההייטק, והקמתי יחד עם שלושה אנשים מוכשרים ממני חברה. אגב, כל אחד מהם אחרי שמכרנו את החברה, הלך והקים עוד חברה, ורק אני הכבשה השחורה בפוליטיקה. והקמנו חברה, נאבקנו די הרבה שנים, בסוף מכרנו את החברה, וזה שלב בחיים, מה שנקרא באגם אקזיט, שאפשר היה להיות במקסיקו עם קוקטייל כזה, פירות יודע, איזה אמברלה קטן כזה, ובמקום זה פרצה מלחמת לבנון השנייה. וכמו רבים מכם, אני עושה מילואים כל החיים, וגויסתי ופיקדתי על כוח באמצע, בעומק לבנון, וכל הזמן דפק לי בראש, היה שונה הפעם, מכל הפעמים הקודמות בלבנון 2. מה שהיה שונה, קודם כל הייתי אבא, וזה משנה הכל, כשאתה אבא זה לא כמו כשאתה לא אבא, אבל מעבר להיבט האישי, צהל לא תפקד טוב. צהל תפקד רע. זאת האמת. כאילו היה איזה חוסר נחישות, הבעיה לא הייתה בטקטיקה, לא הייתה בהיעדר תחמושת, הייתה בעיה ברוח, ברוח של צהל. אני לא אשכח את הרגע שהיינו בהכנות, וראש הממשלה אולמרט אמר, המלחמה בלבנון תכשיר את הדרך לביצוע תוכנית ההתכנסות ולמסירת יהודה ושומרון. זה היה כמו בוקס בבטן. אגב, אחד החיילים שלי גורש מביתו במסגרת ההתנתקות, ועכשיו אומרים לו, לך תילחם כדי שיגרשו אותך עוד פעם. ויצאתי מזועזע, האם המדינה שלנו יודעת לשרוד? כשבצד השני נסראללה אומר, היהודים האלה זה קורי עכביש, קצת נשיפות והם חלשים, חברה חלשה. ושוב, הבעיה הייתה בחוסר רוח. ואז ככל שחשבתי על זה יותר, הגעתי למסקנה שזו הבעיה העיקרית. רוח. רוח יהודית, רוח ציונית, רוח גאה בזה שאנחנו נמצאים פה, רוח לא מתנצלת, והחלטתי להקדיש את עצמי לדבר הזה. וזאת הסיבה שבאתי לפוליטיקה. כמובן, יש אלף ואחד דברים שנגזרים מזה ומהווים חיים של בן אדם,
בכלכלה, בחינוך, בביטחון, אבל מעל הכל הדבר הזה, איפה אנחנו רוצים להיות עוד 50 שנה בכל התחומים? עכשיו, אני אגיד לכם תובנה שלא ידעתי את זה ולמדתי את זה בשנתיים האחרונות. מכל התכונות של מנהיג פוליטי, יש המון תכונות שאתה רוצה, אינטליגנטי, מדבר, מדברת יפה, ביצועיסטית, הכל, אבל יש תכונה אחת שלא ידעתי שהיא התכונה החשובה ביותר, וזה חוט שדרה, עמוד שדרה חזק. אני אתן לכם שלושה סיפורים, כל אחד שעמדתי בסיטואציות מאוד מאוד קשות. הראשונה בכלל בתחום הכלכלי. הגעתי למשרד וסיפרו לי שיש מונופול שנקרא חברת נשר בתחום המלט. יש מונופול. אמרתי כמה זמן? עוד לפני הקמת המדינה. זאת רק חברה אחת מייצרת מלט. וזה לא רק שם, זה בעוד תחומים. שאלתי למה? אמרו, אתה לא רוצה להתעסק איתם. אז אמרתי, ועוד איך אני רוצה להתעסק איתם, אני רוצה לפצל את החברה ולכפות עליהם למכור חלק כדי לייצר תחרות. אוקיי? לשבור את החברה שהם ימכרו, והתחיל נחשול של לחצים מאוד מאוד כבדים, וכולל הכל, ובסופו של דבר הלכנו על זה, מהטעם הפשוט שאני מחויב רק למישהו אחד, זה נקרא מדינת ישראל, עם ישראל. לא חייב כלום לא לטייקונים ולא לאף אחד. רגע יותר קשה אבל, היה בצוק איתן. כשהתחילו הטילים על עזה בתקופת, אחרי שמצאו את גופות הילדים, זה הדברים כבר פורסמו, והתוודע לנו שיש מנהרות, הנחתי על שולחן הקבינט תוכנית להשמדת המנהרות, כבר ב-30 ליוני. ובמשך שלושה שבועות, כל החכמים, כל המומחים, אמרו, אין מה להיכנס, פעם אחת כי חמאס לא השתמשו, הם מורתעים מאיתנו, חוץ מזה אם תיכנס, אתה לא יודע אם אי פעם תצא, אתה תגרר פנימה, ומול כל הקבינט נאלצתי פשוט לדפוק על השולחן, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובסופו של דבר יצאנו באיחור כבד מאוד, של שלושה שבועות כמעט, רק ב-18 ליולי יצאנו למבצע, וחלילה אם לא היינו משמידים את המנהרות. ועוד פעם, לא נעים לך, כי אתה אומר, רגע, הם כאלה מומחים בכל תחום ותחום, מה, אני יודע יותר טוב מהם? אז הלקח שלי בעניין הזה, לאף אחד אין מונופול על החוכמה, לא לי, ולא לאף אחד, לא לאף פרופסור. התובנה שלקחתי מזה זה המון ספקנות כלפי מערכת. תמיד תהיו סקפטים, תמיד תשאלו שאלות, תמיד תקשו. וכן, אתם לא פחות חכמים מאף אחד. כל אחד פה עם השכל הישר, עם הליבה הערכית שלו, לא פחות חכם מאף אלוף ואף מומחה מודיעין ואף שר אחר. גם אם נראה לכם שכן. אבל האומץ זה לשבת עם עוד ארבעה חברים שאומרים דבר אחר ולהגיד, אני חושב שאתם טועים. לא מסכים. אני רואה שיש שם בוחר פוטנציאלי עוד 16 שנה, 17 שנה, שמאוד מתעניין. והמקרה השלישי והקשה ביותר היה, עמדנו בפני שחרור מחבלים ישראלים לפני בערך שנה, שזה דבר שלא נעשה במדינת ישראל למיטב זיכרוני, שמשחררים מחבלים אזרחי ישראל, אם תשחרר אותם רוצחים, אתה יכול ללכת לסופר ויהיה רוצח לידך, ופשוט אמרנו עד כאן, והודעתי לראש הממשלה שאנחנו נפרוש מהממשלה אם זה יקרה, גם מביתי שלי, גם בתוך המפלגה אמרו, השתגעת? תפרק ממשלה או נצא לאופוזיציה ונאלצנו, שמנו את הקו האדום ובסוף זה הצליח, זה בלם את זה. אז הקו, האנשים יכולים לדבר על תוכניות ואני אשמח בוודאי בשאלות ותשובות לפרוס לכם תוכניות בכל תחום, בתחום הכלכלי, בתחום החינוכי, בתחום התיישבות,
בתחום הביטחוני, בתחום המדיני, אבל תוכניות לא חסרות. אני אומר לכם שבכל משרד ממשלתי יש מגירות מלאות בתוכניות. הדבר העיקרי זה האם אתה מוכן להילחם, האם אתה מוכן להילחם כדי להעביר או לקדם או חלילה לבלום את הדברים שחשובים לך. עכשיו אני אתאר לכם בדקות הקצרות חזון, איך אני רואה את מדינת ישראל עוד 30 שנה, ואז לגזור מזה אחורנית. כי שוב, אני אומר, אני איש מאוד מאוד מעשי, אבל מה שחשוב זה מה המצפן. בכל תחום, באמת בתמצית. בתחום המדיני-ביטחוני, אנחנו נמצאים בסערה אסלאמית אזורית, מה שנקרא האביב הערבי, הפך להיות חורף מוסלמי. סוריה מתפרקת, 200 אלף נרצחים שם. ירדן בסכנה מאוד גדולה מדאש ממזרח. לבנון עם חיזבאללה, חמאס בדרום, מצרים עברה מהפכה, מהפכה שכנגד, וכל העולם המוסלמי בעצם התפרק. הסכם סייקס פיקו מלפני 100 שנה התרסק לרסיסים, ואנחנו חוזרים למבנה שבטי מאוד כאוטי. אז הדבר היחיד שאני יודע על העתיד במזרח התיכון זה שאנחנו לא יודעים כלום. לא יודעים כלום. אני זוכר שאהוד ברק אמר, תוך 3 שבועות אסד נפל, עד עכשיו אסד עומד. וזה אהוד ברק, הוא אמור לדעת הכל. אז התשובה היא, אף אחד לא יודע כלום. המומחים טובים יותר בלחזות את העבר, וגם זה לא מי יודע מה. ולכן, מה אתה עושה מול אי-ודאות כזאת? מה אתה עושה? האם אתה לוקח את חלקת האלוהים הקטנה שלנו, ארץ ישראל, שובר אותה לשתיים ונותן אותה לערבים ומקווה לטוב? ממש לא. העקרונות בעניין הביטחוני הם נורא פשוטים. אנחנו צריכים להיות הרבה, הרבה יותר חזקים מכל היריבים שלנו. זה מבאס, זה דורש מילואים, זה דורש השקעה כלכלית. אין מה לעשות. אבל זה עדיף לאין ערוך מלקבל פה עוד אינטיפאדה עם 1,000 הרוגים שהיה לנו לפני עשור, או לקבל טילים על נתב"ג שירסק לנו את הכלכלה. אמרתי את זה לפני 8 חודשים, צחקו, ואז ירו טילים על נתב"ג, ובאמת סגרו את נתב"ג, האמריקאים לא נחתו במשך יממה. תבינו מה המשמעות. נתב"ג סגור, קריסת כלכלת ישראל. אז 1, להיות הרבה יותר חזקים מכולם. 2, להרתיע. ומה זה להרתיע? בעברית פשוטה, שיבינו, אויבינו לא מתעסקים איתנו. אם תוכפים אותנו, אנחנו מכים חזק, מהר, ויוצאים. בדיוק מה שלא קרה בצוק איתן, שזה התמשך ונמרח, חזק, קצר, לצאת. לא, אבל לתת מכה מאוד מאוד חזקה. והדבר השלישי, לא מוסרים סנטימטר של הארץ שלנו לאויב. נגמר. אתם הרתע הגאה למעלה? אין ימנים שם? אוקיי, עכשיו בתוך הסערה האסלאמית הגדולה הזאת, מה התפקיד של מדינת ישראל? זה התפקיד שלנו כבר 3,800 שנה, אותו תפקיד, להיות אור לגויים. להיות מגדלור של טוב בתוך הסערה. תחשבו את החזון, ואז נבנה תוכניות לחזון הזה. מה זה מגדלור של סערה? מגדלור. מגדלור קודם כל יש לו יסודות חזקים. תדמיינו סערה, מגדלור. יש לנו צבא חזק, יש לנו כלכלה מאוד מאוד חזקה, עם המון בעיות, בעיקר בתחום השוויון, אבל כלכלה חזקה וזהות לחבר אותנו לאדמה הזאת. רק היום, ואתמול פגשתי חבורה גם של יושב ראש פנסוניק וראש הארגון העסקי של יפן. כל פעם שאני מדבר עם מנהיג עסקי או כלכלי בכל מדינה, לפני שאני נכנס איתו לכלכלה, אני קודם כל מספר לו ב-2-3 דקות את ההיסטוריה שלנו. אתה בירושלים, ייסדנו פה את הבירה שלנו לפני 3,000 שנה, הייתה לנו
מדינה, היא נחרבה. הקמנו עוד מדינה, היא נחרבה בשנת 70, התפזרנו בכל העולם ולפני 120 שנה חזרנו הביתה. אני אומר לכם, הם אוהבים את זה, כי עמים, אנשים מעריכים עם שגאה במורשתו. יותר מדי שנים אנחנו מתביישים, לא נעים לנו לדבר על היהדות שלנו, לא נעים לנו לדבר על החיבור שלנו לארץ, ואני חושב שזו אחת הבעיות הגדולות, שאנחנו כל הזמן מתביישים. כן, ארץ ישראל לעם ישראל, כן, בזכות ארץ ישראל. עכשיו, מגדלור אבל זה לא רק יסודות של בטון, זה... אין בעיה. אנחנו... איך קוראים לך, ידידי? איך קוראים לך? איך? אוהד. אוהד שואל איך מגדלור יכול להיות כל כך חשוך. אני שואל איך אפשר לומר חשוך על מדינה שחיברה כמו אף מדינה אחרת בעולם, לקחה מיליוני פליטים חזרה. מדינה שלערביה מתייחסת בשוויון זכויות. לך לערב הסעודית איפה שקוברים נשים, לך לסוריה, לך ללבנון איפה שהם פליטים, לך לכל החברים. אנחנו ואני יותר, איזה מפלגה אתה? איזה מפלגה? מרץ? מרץ. בלה, בסדר. לא משנה, איזה מפלגה? לא, אין בעיה, איזה מפלגה? אני שואל, את לא צריכה לצעוק, איזה מפלגה? עבודה. אז אני אומר לכם, יותר מכל הפושים שמדברים ומדברים ומדברים, אני בשנתיים האחרונות עשיתי יותר למען ערביי ישראל מאשר כל הדברים. רגע, אני רוצה לשאול אותך, אוהד, בושי שמדבר על שכר מינימום, מי הביא את שכר מינימום? אנחנו או בושי? עובדי הקבלן בניקיון, ההסתדרות שעומדת מאחוריכם, היא בזה להם, היא לא עשתה איתם שום דבר. היא דואגת לחברת החשמל, והיא דואגת לנמלים, והיא דואגת לאלון חסן. מי שדאג, תרשמו טוב טוב, מי שדאג ל-60,000 עובדי הניקיון בקבלנות, ומי שדאג ל-100,000 עובדי הבטחה בקבלנות, זה אני, הבית היהודי. אף אחד לא ילמד אותנו. אתם מדברים ואנחנו עושים. אתם מדברים ואנחנו עושים. אז אני לא אקבל עטפה, לא ממפלגת העבודה, לא על חשוב ולא על גזל וכל המשפטים הרגילים. בוא אני אספר לכם אגב, אני מאוד שונה אולי מאחרים שמתיימרים להיות בימין, כי אני לא נגד ערבים. אני לא נגד ערבים, אני בעד ערביי ישראל. אני חושב שמדינת ישראל שגתה בדור האחרון פעמיים. פעם אחת היא לא השכילה לחבר את ערביי ישראל לשוק העבודה. לכן, כשנכנסתי לתפקידי, רק 25% מהנשים הערביות במדינת ישראל עבדו. למה? אנחנו לא רוצים שהם יעבדו, יתפרנסו, יקימו בית יותר נורמלי, יחיו חיים טובים, אני ועוד איך רוצה, ולכן הקמתי מעל 10 מרכזי תעסוקה, כולל בבדואים, ברעת ובכל מקום בארץ, כדי להכשיר. ואני אספר לכם, לראשונה בחייהם, נשים בנות 40, 50, עובדות. אני מודה, לא עבודות מדהימות, כי אני פגשתי לא מזמן קבוצה שהכנסנו אותם, הכשרנו אותם והכנסנו אותם לתחום המזון, אבל זה מדהים. זאת מדינה יהודית אמיתית, שכן אכפת לה מכל אחד. וגם מההומואים, ידידיי, גם מההומואים, גם ההומואים הם אחיי ואחיותיי, ההומואים אחיי, הלסביות אחיותיי, ואני אוהב גם אותם. אבל חזרה לערביי ישראל, ואני אגע עוד רגע בהומואים. אבל ערביי ישראל, הטעות השנייה שלנו, שלאורך יותר מדי זמן במדינת ישראל, גילינו סובלנות
גילינו סובלנות לביטויי לאומנות של רצון להקים פה מדינה ערבית בתוך ישראל הקטנה, אני אפילו לא מדבר איתכם על יהודה ושומרון. לכן הגישה שלי היא כפולה. אפס סובלנות לפשע או לגילויי אלימות ולאומנות, ואת זה לא עשינו, לא עשינו. ומצד שני, כן, לחבר אותם לכלכלה, כן, הקמתי בנצרת מאיץ הייטק לערבים, ואני גאה בזה ואני אומר את זה, כי אחרים אוהבים לרדת על הערבים כי זה מביא קולות. אני לא שם, אני לא שם. לגבי הנושא החד מיני, שבוודאי יש פה כל כך הרבה אנשים שמתעניינים, תראו, עמדותיי ידועות. אפשר להאשים אותי בהרבה דברים, אי אפשר להאשים אותנו בלהסתתר. אנחנו אומרים את שלנו. אני אתן דרך דוגמה. תקשיבו לדוגמה מהממשלה האחרונה. היה את נושא קבלת נקודות זיכוי במס לזוגות חד מיניים. עכשיו, עלתה עדי קול עם חוק שמטרת החוק בעצם היה להכיר בנישואים חד מיניים, והתירוץ היה הנקודות. אז אמרתי לה, אמרתי ליאיר ולכולם, תקשיבו, אני לא יודע לחיות עם הכרה פורמלית, אני אגע בזה עוד רגע, בוא נפתור את הבעיה. יש לי פתרון, ואז היא עלתה ואמרה, ואז יאיר אמר, לא יקום ולא יהיה, אנחנו את החוק הזה נעביר, נננננה. אחרי שבועיים עשו את הסיבוב התקשורתי, כולם, עוד פעם יצאנו חשוכים, גזענים, הומופובים, כל הדברים, ואז בשקט בשקט, מה שאולי אף אחד פה בעולם לא יודע, בדיוק העברנו את הפתרון שלנו, וזה עבר, והיום יש נקודות זיכוי לזוג חד מיני. אגב, זה אפילו תעדוף על זוג רגיל, כי בזוג רגיל רק האישה יכולה לקבל, בזוג חד מיני הם יכולים לבחור איזה, ובדרך כלל הם בוחרים במשתכר הגבוה יותר. בכל מקרה פתרנו את הבעיה. עכשיו תראו, אני דתי. אני ראש מפלגת הציונות הדתית שמחברת הרבה מאוד חלקים בעם ישראל, אבל זה לא סוף. אז מה העיקרון שאמרתי ללפיד ולכולם? העיקרון הוא כזה. כל מה שקשור בזכויות, אני איתכם. בזכויות האזרחיות לפנסיה ולמשכנתה ולנקודות זיכוי, בוא נע. אני לא מסוגל לתת הכרה פורמלית של נישואים, כי אני לא יכול. עכשיו, מה הצביעות הגדולה? אנחנו נפגשים כל 4 שנים או כל 2 שנים, נגיע לסיפור הזה. כל פעם, בערך חודש לפני הבחירות, 9 ימים לפני הבחירות, יעשו את הסיבוב הגדול הזה. אז תכף אחרי הבחירות, בוז'י, דקה אחרי הבחירות, יתקשר לליצמן ולגפני, בוא נעשה ממשלה, וכלום לא יקרה. גם לא הנקודות זכות. לכן, תראו, כנראה, מי שהדגל הלהט"בי הוא הדגל הליבתי של חייו, ואני מכבד את זה, אז כנראה הדגל הזה, אנחנו לא נושאים בדגל הזה כדגל מרכזי. זה לא הדגל שלנו. בסדר? אני לא עובד עליכם, זה לא הדגל המרכזי, אבל מי שהדגל הזה, אנא יפנה ללפיד, לבוז'י, יגיד, אם זה אתם כל כך מתגאים באכפתיות, למה לא תציבו את זה כתנאי לכניסה לממשלה? אנחנו ניכנס רק לממשלה שתעביר חוק נישואים חד מיניים, אבל יש סיבה. כי לא לפיד ולא בוז'י יעשו את זה. עם כל הפליירים והכל אליהם, הרי אתם פונים אליי, אני אומר, אני לא שם, אבל הם כן מתיימרים, וזו הצביעות הגדולה, עושים עליכם סיבוב. עושים עליכם סיבוב. לוקחים כל פעם את הלהט"בים כדי לצייר אותנו חשוכים, למה? מסיבה אחרת לגמרי. כי אנחנו ימנים. עכשיו איך אני יודע את זה? כי במוצאי שבת למשל, ליברמן גם אמר, התחמק מלהגיד שהוא יתמוך בנישואים חד מיניים, אף אחד לא שמע על זה. למה? כי הוא כבר לא כל כך ימני. למה כולם שקטים על זה שלפיד בכנסת הזאת הצביע נגד נישואים חד מיניים? למה שותקים על זה שציפי לבני ברחה מהעולם? אני לא בורח, אני אומר את האמת. אז לפחות אחיי הלהט"בים ואחיותיי, תעריכו את הכנות, אנחנו לפחות אומרים את האמת. אני דיברתי קצת יותר מדי, אני רוצה לשמוע שאלות מכם. כן אחי, קדימה. אתה דתי, נרשה לך בכל זאת. אנחנו לא מתנצלים. אני אשב ברשותך.
מה שמך? עודד, ערב טוב, השר, עודד הרוש מדימונה. קודם כל, אתה לא טועה, אני דתי, וכמצביע של הבית היהודי, אני חייב להביע את מורת רוחי מהתנהלות הקמפיין האחרון לפריימריז. תראה, בעוד... אמרת נכון, שאלות פה ארוכות, לא יודע לקצר. בעוד כל מתמודד חדש למפלגה שלכם, למפלגה שלנו, אני מצביע לה, הביע את ימניותו וציונותו בכך שהוא מתבטא ביהודה ושומרון, וזה המצע שלו היה, כמעט ולא ראיתי מתמודדים שחורטים על דגלם את פיתוח הנגב והגליל. וזה נקודה שמאוד... כבן אדם שרוצה להצביע על הבית היהודי. אם תדרים לכיוון דימונה, ערד, אתה דיברת לפני רגע, אמרת, אל תראו את הבחירות האלה, תראו עוד 50 שנה. אם תדרים לכיוון דימונה, אתה תראה נגב שעוד 50 שנה לא יהיה שלנו. אוקיי, אני חושב שאלה מאוד מאוד חשובה. גם פה המבחן העיקרי הוא במעשים. אתה מדימונה, נכון? 10 שנים לא בנו מפעל בדימונה. אני לפני בערך 30 שנה הקמתי את מפעל אלבד, נכון. הקמתי מפעל שייצר מאות מקומות עבודה אחרי ששנים כולם דיברו, אותם חבר'ה שמדברים גבוהה גבוהה. יש לנו נטייה, קודם כל רק מקשיבים לנו כשאנחנו מדברים מדינית, זה לא מעניין אף אחד. אף אחד לא שמע על זה ששולי מועלם נאבקה והצליחה להקים את בית החולים השיקומי בנגב לראשונה אחרי שנים שלא עשו את זה. אף אחד... אני אגיד לכם עוד משהו, כשהגענו לדיונים התקציביים והיה חוק עידוד השקעות הון שרצו בעצם לבטל את הפער בין הנגב לבין הפריפריה, נלחמתי והגדלנו את הפער. היום הטבת מס בנגב, שיעור המס לחברה מייצאת בנגב רק 9% לעומת 16% במרכז הארץ, זאת אומרת פער מאוד גדול. אני בתור שר הכלכלה, שזה גם תעשייה, גם תעסוקה, כל התחומים, בכל התחומים שמתי פרמטר לא רק פריפריה אלא כעומק הפריפריה, ככה עומק ההטבה. כי מה המשמעות? מה עם מפעל המגבות בערד? מה עם מה? מפעל המגבות בערד. אז פרה פרה, גם שם, אני אגיד לכם בדיוק, אני אגיד לכם מה המדיניות שלי, כי זו מדיניות קשה מאוד ולא פופוליסטית, אבל נכונה. המדיניות שלי, קודם כל, רק אני אשלים, הנוסחה היא שלא אבי קריית גת כאבי מצפה רמון או ערד, ובאמת ערד זה מקום מאוד בעייתי. עכשיו לגבי מפעלים במצוקה, יש נוהל מאוד פופולרי שמפעל במצוקה, הוא מתקשר לממשלה ובא שר התמ"ת, כותב להם צ'ק, כי זה הרי הכסף של סבתא שלו, זה לא הכסף של משלמי המיסים. יכול להיות שהניהול היה כושל לגמרי, יכול להיות שהבעלים לקח לכיס שלו דיווידנדים לאורך השנים במקום להשקיע במפעל. כשהמפעל כושל הולכים ומבקשים מכם, כי אתם משלמי מיסים, או עוד לא, אבל עוד מעט, ואתם לא תהנו מזה במיוחד, להוציא צ'ק. הפעם האחרונה זה היה בפרי הגליל. פרי הגליל, לפני חודש, היה בכל הכותרות, נכון? בוא אני אספר לכם על פרי הגליל ואז על מגבות ערד. ואני אגיד קודם את העיקרון. העיקרון שלי הוא כזה. אני מוכן להוציא צ'ק שלכם, של משלמי המיסים, שיורקים דם כדי להתפרנס. אני מוכן עם זה מצב שהמפעל הוא בר קיימה, הוא נקלע למצוקה נקודתית, הוא צריך גישור מסוים, יש לו תוכנית שהוא יכול להראות לי שהוא יצליח וישרוד, אז אני מוכן לתת את זה כתמך, כגלגלי עזר, אבל רק כגלגלי עזר אם הוא מראה לי שעוד 3 שנים, 4 שנים, אפשר להסיר את גלגלי עזר והוא יישא בעצמו. אחרת זה בור בלי תחתית, וכן, ראוי שיקום משהו אחר במקום. כמה שזה כואב. הרי מה יקרה? אם מפעלים, אני שואל אתכם,
אם כל מפעל במצוקה אני אכתוב צ'ק, מה יקרה תוך חודש? מה יקרה? יהיה תור של מי ליד המשרד שלי? של 1,000 מפעלים. כל היום אני ארשום צ'ק אם ייגמר הכסף. בסדר? זה לא דרך נכונה. אז פרי הגליל, הוא בא, בואו תבינו בעצם מה קרה. בעצם קלטו שאני במערכת בחירות, אמרו בואו נתחל את בנט, הוא בנקודת תורפה, אני רוצה שהוא יביא לי כסף, אני עכשיו אעשה הפגנות, וכל הסיבות היו לי להגיד וואלה, אנחנו חודשיים וחצי לפני בחירות, באמא שלי מי צריך את זה, אני כותב צ'ק. לא עשיתי את זה. למה? כי אכפת לי מהמדינה ואכפת לי מהכסף שלכם. אכפת לי מהכסף שלכם. לא כתבתי צ'ק. מה היה שם? מה היה שם? שתבינו. בזמנו כבר כתבו להם צ'ק. לפני כמה שנים, והם התחייבו להותיר בעבודה, נדמה לי, 120 עובדים, לפי שמות לא לפטר אותם. בדקנו, הם פיתרו 40%. 40% מהעובדים פוטרו, אבל הם עשו הפגנה, אתה לא נותן לנו כסף, אנחנו נסגור את המפעל. אמרתי, סורי, אתם לא תעשו עליי סיבוב, זה שאני בנקודת תורפה כרגע ולא נעים, לא תעשו. ולא מצמצנו, הפלא ופלא, הם המשיכו לעבוד, פרי הגליל עומד, פועל במלוא הקפסיטי, בלי שבזבזתי את הכסף שלכם, כי אתם שולחים אותי כדי להיות נציג שלכם, גם אם קשה לי להסביר את זה בעיתון. לגבי מגבות ערד, לגבי מגבות ערד, פה זה מצב שונה אגב, פה אין לי טענה לבעלים, הם אנשים טובים שלא עשו סיבוב על המדינה, בסדר? להפך, באמת אנשים טובים. ישבנו איתם כמה וכמה פעמים, תראו לנו תוכנית איך מתישהו אתם מתקיימים, לא הצליחו. גם ברגע ה-90, עוד פעם אמרתי, תראו לי תוכנית כלשהי, אחרת אתם בעצם אומרים שאנחנו צריכים לשלם מס כזה. לא הצליחו, נאלצתי לא להמשיך. לעומת זאת, הבאנו יריד של בערך 20 חברות שונות מהאזור, עם יותר מקומות עבודה מאשר פוני עבודה. אני מודה דרך אגב, שהמקומות עבודה הם לאו דווקא אקוויוולנטיים. בסדר, חלק מהם זה במלון, חלק במפעל כזה, וזה ירידה בתחושה או אפילו בתנאים, אבל תבינו, התפיסה הכלכלית חייבת להיות כלכלה חופשית עם ערבות הדדית. כלכלה חופשית עם ערבות הדדית. אם המדינה את חושבת שהיא יודעת לנהל מפעלים ולהתחיל לקחת את כל הכסף, מהר מאוד נהפוך לאלבניה ונתמוטט. כי ארצות שעשו בדיוק את זה, ושרים שנכנעו לפופוליזם, כי אני מת לעזור, אני מת, מה? אני רוצה לתת לכם חוק. שר שמתגאה יומם ולילה שהוא כתב צ'קים, הוא פופוליסט. כי זה הכי קל בעולם לכתוב צ'קים. הכי קשה להתמודד מול כותרות לא נעימות. אז באמת, כל פעם שאתם שומעים על שר שהביא עוד מיליונים ועוד מיליונים, לחלק כסף זה קל, בפרט שאתה שר אוצר. אבל אתה ממוטט את המדינה שלך, זה קרה ביוון, זה קרה בספרד, מדינות עם כמעט 50% אבטלה, נורא, היום ונורא. אנחנו ירדנו באבטלה, אנחנו אחת האבטלות הנמוכות בעולם, יש בעיות קשות מאוד בכלכלה, אם מישהו ירצה, אני ארחיב מה הבעיה ומה צריך לעשות, אבל לא להיות פתאום סוציאליסטים. את נראית לי אחת שלא מסכימה איתי, אז אני רוצה לשמוע אותך. אז אני אגע בהתיישבות. אוקיי, רגע, אני אגע בזה אחרי. השאלה על התיישבות בנגב, אני רק אתן ואז מיד אחר כך, מבטיח לך. הנה אני רושם, אוהד, התיישבות. אנחנו ממש מבקשים, אנחנו ניתן זכות דיבור למי שעשה מבחר, לא להתפרץ, יש פה אנשים שקיבלו את זכות דיבור ולתת להם לדבר. תודה. מה שמך? עדית. איך? עדית. עדית. כמו עדית גם. יש לי שאלה שקצת כאילו לא קשורה לסדר היום הציבורי, מה שמכונה, ואני באמת רואה שאתה עונה פה לאנשים ועל שאלות בכבוד, אז אני גם הייתי שמחה לתשובה באמת מכבדת לשאלה הזאת, שהם מאוד מציקליים. כזאת הקדמה? כן. אתה חתמת על הסכם עם חברת מונסנטו, חברה של הנדסה גנטית מארצות הברית, שיש הרבה מאוד מדינות בעולם שיש להם התנגדות מאוד חריפה לחברה הזאת, וכנראה שיש להם גם סיבות טובות, סיבות שקשורות בעיקר לבריאות שלנו כאזרחים.
והחברה הזאת בעצם בעקבות ההסכם הזה שנחתם ממש לא מזמן, אומר שמעכשיו אני אוכל רק פירות וירקות וגידולים חקלאיים, שזה עורף וכל מיני גידולים אחרים מהונדסים גנטית, לא תהיה לי זכות לבחור, וברור שיש לזה הרבה השלכות פרויקטיות שלא בהכרח רצויות, בלשון המעטה, ובנוסף לזה, ההסכם עם החברה חסוי לחלוטין. איפה זכות הציבור לדעת? איך זה ש... איך אתה כבן אדם אינטליגנט יכול ככה לזלזל בזכות שלנו כציבור לדעת? אני מכניסה את זה כל יום לפה שלי, יש לזה השפעה מיידית, ישירה, עכשיו אני רוצה תשובה. שאלת שאלה מכבדת, אני אעלה. קודם כל, יש זכות בחירה. כל בן אדם יכול לקנות כל סוג פירות וירקות. אני לא, להגיד את האמת, האם עשיתי דוקטורט על תחום ההנדסה הגנטית? לא, אני עוסק בעשרות דברים ביום, זה אחד מיני רבים, אבל בוודאי יש זכות בחירה למיטב הבנתי המועטת בתחום ההנדסה הגנטית. ההנדסה הגנטית הצילה מיליוני חיים בעולם על ידי ייצור יותר מזון פר תא שטח באפריקה ועוד, אז אני נגד פסילה כוללת של הדברים, כל דבר צריך להסתכל לגופו של עניין. לגבי הפרסום, אנחנו מנועים על פי חוק, אני פועל על פי חוק. יש הרבה מאוד הסכמים... יש הרבה... צריך להבין, אנחנו... המדינה שהיא נניח רוצה לעשות... להשקיע בחברה בנגב, אוקיי? באלבד, למשל, בסדר? אז אנחנו זכאים לדרוש מאלבד המון המון אינפורמציה, כדי לוודא שהם דואגים לעובדים כמו שצריך, שזו חברה בת קיימה, אבל אסור לנו לפרסם את זה, כי אם נפרסם את המידע, אז חברות שלא רוצות את זה לא יוכלו לפנות, וכמעט אף חברה לא תפנה. זה מהלך רגיל של עסקים. כן, ואז אני אגיע אליך. כן, שמה מאחור, כן, כן, כן. לא, בשחור. לא עניתה. יש לי שתי שאלות. איך אתה מסתכל מתמודד? אבל לא שומע את מיקרופון. יש לי שני שאלות. אחת, שתי. איך אני מענות דיקים האלה, איך עשיתי? עוזר, שני. אל תתנצל. בירושלים נניח. והשאלה השנייה, אני רוצה להבין ממך מדוע לא הפלת את הממשלה כששחררו מחבלים בפעם הראשונה, כשלעומתך אנשים כמו ציפי לבני או יאיר לפיד הפילו על דבר שבעיניי הוא שטותי כמו חוק הלאום. טוב, שתי שאלות ראויות מאוד. זורקי אבנים בירושלים, קודם כל אתה צודק בבעיה, לאורך יותר מדי זמן יש אזורים בירושלים שהם נתונים תחת מתקפת אבנים ולא רק אבנים. מה שעשינו בסופו של דבר, ושוב באיחור, ואני אגע במגבלות הכוח שלי בעניין הזה, אבל דאגנו לקידום תוכנית ששינתה את פני השטח, הגברה משמעותית גם באנישה, גם בהצבר הכוחות, גם בנוכחות. אנחנו אפילו משנים את החוק כדי לאפשר להניש זורקי אבנים בצורה יותר מחמירה. נפתח סוגריים רגע בעניין הזה של מגבלת הכוח. אנחנו היינו 12 מנדטים, בסדר? מתוך 66 מנדטים. עם ה-12 מנדטים האלה הצלחנו כן לעצור את שחרור המחבלים הישראלים, כן להעביר את חוק משאל עם לראשונה בהיסטוריה, כן להעביר בקריאה שלישית את חוק המחבלים שיגרום לזה שמחבלים רוצחים יירקבו בכלא עד יומם האחרון ואי אפשר לשחרר אותם. אבל בהמון צמתים לא הצלחתי את כל מה שרציתי. גם בצוק איתן לקח לי 3 שבועות, שזה היה מחדל, היינו צריכים 3 שבועות קודם לצאת לזה, היינו חוסכים גם נזק בינלאומי וגם נזקים לא פחות חמורים בנפש. אתה מוגבל. מה אני יכול לעשות? אני בקבינט, אני נלחם, לא דופק חשבון, לא מתנצל, אבל בסוף אתה בקואליציה, ואתה לא מקבל את מלוא תאוותך בידך. לגבי שחרור מחבלים זה בדיוק העניין. המפלגה היחידה שהצביעה כולה נגד שחרור המחבלים זה הבית היהודי. לא הליכוד, לא ישראל ביתנו,
גם שרי ישראל ביתנו הצביעו בממשלה בעד שחרור מחבלים. תמיד לפני הבחירות הם אומרים נאמנות, אזרחות, כל הסיסמאות האלה, הם נורא נורא ימנים ומה שאתם רוצים. בפועל הם מעבירים קדנציה לא מוצלחת במיוחד בנושאים האלה. אנחנו בלמנו ומנענו שחרור מחבלים ישראלים. עשינו מה שביכולתנו. לגבי אוהד, עודד, נושא ההתיישבות בנגב. יש לנו בנגב את הפזורה הבדואית, שהיום נוצר מצב של אין דין ואין דיין. עכשיו, קודם כל, כמה אמירות. הם בני אדם, מגיע להם זכויות, מגיע להם חיים בכבוד, אבל זה לא צריך להיות המערב הפרוע, והיום זה המערב הפרוע. הם בונים איפה שהם רוצים, אין חוקי תכנון ובנייה, אין אכיפת חוק ראויה. אחד מהתוכניות המרכזיות שאנחנו מקדמים, הוא בעצם זה תוכנית שאומרת החלת הריבונות דה פקטו בנגב בכמה צירים, גם בגזר וגם במקל. אנחנו, יש תוכנית שאנחנו מקדמים, אנחנו נבלמנו כרגע, של בעצם להקים ערים וכפרים מסודרים לבדואים, כן, בהסכמה ובעידוד, ובסופו של דבר הם עוברים על החוק. מי שגר במקום בלי חוקי תכנון ובנייה, לכנס אותם לערים כמו, או כפרים כמו שאנחנו כולנו לא, אף אחד פה בחדר לא יכול פתאום להקים בין גדרה לתל אביב איזה בית איפה שבא לו, יעשו לו את זה. אותו דבר פה. מצד שני, כן לחבר אותם למערכת החינוך, הרבה יותר, אנחנו רוצים תודה על מחיאות הכפיים. אני יודע, מובן את זה. תן לי לחשוב. ופעם שנייה לחבר אותם לעבודה, לתעסוקה. לכן, הקמתי מרכז עסקי גם ברעת, לא רק, גם בגבעות גורל. לקיה, נכון? גם בלקיה, כולנו זוכרים. אני לא יודע איפה מנפטים כבר, אם לא בגבעות גורל. אז בעצם אותה תפיסה שהובילה אותי בתחום של ערבי ישראל תקפה גם בעניין הבדואים, בתבונה, אבל כן, בנחישות. כן, כן, רק יצחה מיקרופון. נשאל שאלה שאני קצת יודעת את התשובה, אבל אני בכל זאת מקווה אולי לשמוע תשובה אחרת. תחבורה ציבורית ביום שבת. אני תלמידת ידנית. אתה נורא מקשה עליי. אתה תפורק אותי לחיק הליכוד, אני ממש לא רוצה להצביע שוב ביבי. למה? 8 שנים משהו צריך להשתנות, לא קורה פה כלום. המצב רק הולך ומתנהל. ילד שקד הייתה, אתה בטח יודע איזה פוסט ליהודי, היא שאלה מחשו איפה זה, והתגובות היו, אני יודע איפה זה, איך את הגעת לשם ברכב הפרטי שלך, נכון? אין לי רכב פרטי. איך אני פה? רק בא! זה התרבות שלך. מה הגעת שלך? אם תשובה היא תשובה לדאוג לאנשים ביום מיוחד, אז יש את כל התעשיית השירות, אנשים שעובדים במסעדות מלונות שלהם, כנראה לא דואגים. יהודים, לא גוי גוי של שבת. מה התשובה שלך? אוקיי, נושא תחבורה ציבורית הוא נושא מורכב. ואני רוצה לתת את התפיסה ואז גם לגעת בזה עצמו. כל נושא תפיסת השבת, אני פתוח בעניין, אבל זה צריך להיות לכל הכיוונים. זאת אומרת, זה לא יכול להיות רק לכיוון אחד ואני אסביר. היום יש גם בידור וגם מסחר בשבת. נכון? יש מסחר. אני חושב שאנחנו מדינה יהודית, וטוב שכך, אני חושב שאנחנו מדינה יהודית שצריך להיות צביון יהודי. בן גוריון קבע בזמנו בסיס שאומר, איך מתמודדים כשאתה במדינה כל כך רבגונית, שיש חרדים, יש דתיים, יש חילונים, יש ערבים, יש יהודים, יש הכל,
אז הוא קבע סטטוס קוו שמשנים את הסטטוס קוו רק בהסכמה, שזה דרש הרבה מאוד תבונה. אחרת, יכולים לקחת את המדינה לכיוון כזה של איסור נהיגה בשבת שכוללת, או לכיוון אחר שיום שבת זה, שהשבת זה יום רגיל. אני חושב, זה לא טוב, זה לא טוב. מה צריך לעשות? ומה אני מוכן לעשות? וניסיתי מאוד, אבל מצאתי ש... גם ביש עתיד, גם בהתנועה זל, או לא, אני כבר לא עוזר, רק רצו לעשות סיבובים ולא באמת רצו לפתור בעיות. ראו את נקודת הסיפור, נקודות הזכות לאחד מיניים. אני אומר, בואו נפתח את הכל. למשל, היום בקניון, שזה מסחר, אז יש אפליה נגד דתיים, כי הם לא יכולים, אף אחד לא יזכור דתי לעבוד בחנות, אם החנות פתוחה בשבת, כי זה היום המרכזי. אתם יודעים שבקניון המחזור הגדול ביותר הוא בשבת. בסדר, אז יש אפליה הפוכה. האם אנחנו באמת רוצים ששבת תהיה ככל הימים? האם אנחנו לא רוצים צביון מיוחד? איזה אזורים? האם אנחנו הולכים לפי אזורים מסוימים, אזורים אחרים? אז הפעם נכתבה אמנת גביזון מידן, שישבו רות גביזון והרב מידן, ויצרו מעין אמנה שכל צד ויתר. אז אני לא נעול על האמנה הזאת דווקא. ההצעה שלי בממשלה הקרובה, על כל הנושאים, זה לפתוח הכל, אני מוכן לשבת על הכל, הכל יהיה מאוד בזהירות. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות, כי אני רוצה לתת דוגמאות מעשיות שדברים שלא נעשו 20-30 שנה אנחנו עשינו, אבל בזהירות, בהידברות. אחד, כל השנים דיברו על יצירת תחרות בתחום רישום לנישואים, אוקיי? אני אסביר, אני התחתנתי עם גילת בירושלים ב-99, גילת אשתי היא מבית חילוני לגמרי, ממושב כפר אוריה, ניסיתי לחבר אותה ליהדות, ספר לה איך הכל יפה וכל הדברים האלה, ואז הגענו לרבנות, למשרדי הרבנות בירושלים, והיה שם שסניק, שזה היה 99, היו בחירות, מסתבר, וחשבנו, יסביר לנו איך מתחתנים, אז הוא ניסה לשכנע אותנו להצביע שס. בחיי. זה מה שהיה. ברגע הכל כך יקר הזה, וזה נצרב לי, אז בסדר, זה אשתי, זה סתדרנו, אבל זה היום ונורא. אז מה כבר 20 שנה יש חוק שנקרא חוק צוהר, ארגון נפלא דרך אגב, צוהר שבדיוק רוצה לחבר. אנחנו בעצם, החוק אומר שאתה יכול לבחור, גם אם אתה גר בירושלים, אתה יכול ללכת לרבנות מעלה אדומים או רבנות כזאת, אתה יכול לבחור רב יותר מסביר פנים ולייצר תחרות בריאה. כל השנים דיברו על זה, אנחנו העברנו את זה. העברנו את זה בממשלה הזאת. תן עוד, כן. עוד דוגמה. כבר 30 שנה כולם יודעים שזה ששעון הקיץ נגמר באמצע הקיץ, זה דבר הזוי. הזוי. והמפלגות החרדיות כל פעם תקעו וטו על הדבר הזה. ואמרו, ביום כיפור יהיה קשה לצום. באתי, בחנתי לגופו של עניין, תמיד שלושה פרמטרים. האם זה טוב? האם זה טוב למדינה? האם זה בהידברות? והאם זה לא נוגד ברמה עמוקה את ההלכה? אני לא יכול ללכת נגד ולשבור דברים. בדקתי, אמרתי, בוא נחשוב רגע, זה טוב? בטח זה טוב. האם זה בהידברות? כן, זה היה בהידברות. גדעון סער קידם את זה, אבל כבר 20 שנה מנסים לקדם את זה. 20 שנה וכל פעם מטילים וטו. ואם זה בעיה, העברנו את זה, תיקנו את זה, רק בגלל שאנחנו כמפלגה הדתית הלכנו על הדבר הזה. ואפלא ופלא, דרך אגב, ביום כיפור הרווחתי עוד שעת שינה בין מוסף למנחה. הדתיים מבינים מה אמרתי שם. אז מה אני מנסה לומר? האם אני מוכן לזוז? האם אני מוכן להידבר? כן. האם אני מוכן עכשיו להגיד לך על זה כן או לא? לא. אני מוכן לשבת, לפתוח את כל הדברים. אולי אנחנו רוצים את יום ראשון להפוך ליום המסחר והזה, ואת שבת ליום יותר רגוע, יותר שקט. בגדול אני חושב שזה הכיוון. כי אני רוצה שכל בן אדם יגיע למדינת ישראל, הוא ירגיש, בוא'נה, אנחנו, למען השם, העם שלנו הביא את השבת לעולם. הקדוש ברוך הוא, אבל דרך העם שלנו. זה אחת המתנות הגדולות לאנושות. אז התשובה, אני יודע ששאלת שאלה נקודתית, התשובה היא, על הכל אני מוכן לדבר, תחת שלושת התנאים בהידברות, שזה טוב, שזה לא נוגד ברמה
כמו למשל הנושאים האחרים שדיבר. עוד כמה, רגע, כן. לא, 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 אתה למעלה, כן, כן, כן. עוד פעם, מה שלך? אורי פריטן. אורי. סטודנט במחשב בישראל, יש לי שאלה פילוסופית. רציתי לשאול בעיניך, מהו האיום הכי גדול על מדינת ישראל, או העם היהודי? אם זה איראן, אם זה משהו ערכי יותר, אז מה הפתרון? ואני רוצה לשאול שאלה קטנה בבקשה, ותן להמשך השאלה. פילוסוף או לא? אני כיהודי קונסרבטיבי, יהודי מבית משמעותי, אני מופלא. כשאני אתחתן, אם רב קונסרבטיבי זה לא יוכר בארץ, גיור קונסרבטיבי לא מוכר, בתי כנסת קונסרבטיביים ברפורמים לא מגיעים תקציבים, אני אשמח לשמוע את התייחסות לגבי זה. באחוז. אני חושב שהאיום שהכי תורד את מנוחתי הוא לא האיום האיראני, למרות שבהחלט זה תורד את מנוחתי. האיום הכי גדול על עם ישראל זה אובדן הזהות היהודית גם בגולה וגם בארץ, ואני אסביר. בגולה, אני שר לענייני תפוצות ועוסק בזה הרבה, אני יודע שזה לא ליבת העיסוק התקשורתי, אבל היום בארצות הברית אנחנו מאבדים בקצב בלתי נתפס יהודים שמתבוללים, פשוט מתבוללים, ובעצם אין להם המשכיות, ובעיניי זה לא פחות מאסון, אנחנו מאבדים את זה, ולכן אנחנו גם עושים המון המון עבודה בעניין הזה. ובארץ, אני רוצה שכל ילד במדינת ישראל ידע, יכיר את התנ״ך טוב, יאהב את התנ״ך, יבקר בכותל המערבי, יכיר את חגי ישראל, לא בחוקים גופים. אני יכול להגיד לכם שאם היו מעבירים מחר חוק איסור נהיגה ביום כיפור, אז אף אחד הרי לא נוסע ביום כיפור היום, אף אחד, לא רואים ברחוב. אם יעבירו חוק כזה, פתאום יהיו אוטוסטרדות. אז אני לא תמצאו חקיקה שאני משנה סטטוס קוו לכיוון כפייתי, אבל אני אסביר את זה ככה, שאלת פילוסופיה, אני אעשה דקה וחצי עומק. עם ישראל היה 2,000 שנה בגולה, הוא היה אורתודוקסי, והוא היה בקולחייה. כל קהילה הייתה בקולחייה דתית, גם קולחייה שרידותית פיזית, וגם קולחייה שרידותית נגד התבוללות. ואז הייתה התערבות חילונית של הרצל, שאולי ההתערבות שלו לא הייתה קמה הציונות, והיא לבה ממה? מאנטישמיות. הוא ראה את משפט דרייפוס, הוא קלט שהיהודים הם לא בני קיימה לאורך זמן בחול. אגב, זה שידור חוזר עכשיו בצרפת, אנחנו בגל אנטישמיות שלא היה עשרות שנים. ואז הוא תחילה, מה היה הסטארט-אפ הראשון שלו לפני מדינת ישראל? עוד לפני אוגנדה? נכון, הוא שקל אפילו התנצרות המונית של העם היהודי, כי הוא דאג להציל את הגוף שלנו. בואו נציל את היהודים, התנצרו, יאהבו אותם, לא יהרגו אותם, הכל בסדר. אז אוגנדה, ובסוף העם היהודי דחה את תוכנית אוגנדה. זאת אומרת, למרות שהמנהיג קידם את זה, הוא דחה, קמה המדינה, בעצם כל היסוד של מדינת ישראל היא יסוד פיזי של להציל חיי יהודים. זו הייתה התכלית הבסיסית של הציונות. להציל את היהודים ברמה הפיזית. וברוך השם, זה קרה והכל טוב. אבל אנחנו כבר 120 שנה פנימה, לתוך הציונות, ואני שואל אתכם, האם כל הזכות הקיום, מה שנקרא raison d'être, מהות קיומנו, פה זה כי זה מקום המפלט, זה המקלט, באמת מדינת ישראל זה המקום הפיזי הבטוח ביותר ליהודים? לא בטוח. פה הולכים לצבא, פה יש פיגועים לפעמים. יכול להגיד לכם שבפרס, באוסטרליה, יותר בטוח כנראה, ויש שם גם ספורט מים מדהים. בניו ג'רזי, לא חסרים מקומות. ואם כל זכות הקיום שלנו בארץ הזאת זה רק כמקלט ולא משהו מעבר,
אני לא בטוח שנשרוד פה לאורך שנים, כי זה לא סיבה מספקת. אז הציונות עוברת פאזה לציונות מבוססת יהדות, ולא ציונות מבוססת קיום, או ציונות מבוססת ייעוד. והייעוד הוא הייעוד של העם היהודי, להיות אור לגויים, ותיארתי את זה קודם, את החזון הזה. ולכן, אני למשל, בצוות שלי ביחידה, היה לי חבר אסי, הוא היה קיבוצניק, הוא לא ידע כלום על התנ"ך. כלום! הוא לא ידע שהוא חושב שמשה הבן של אברהם. באמת. ואני חושב שאנחנו זכינו להיות בשרשרת דורות, כן, מאבות, דרך משה, דוד המלך, בית ראשון, בית שני, שיבת ציון, עוד לפני זה הרמב״ם, שיבת ציון, וגיבורי ישראל, עגנון וחנה סנש וכל הגיבורים. אני גאה להיות חלק מהשרשרת, וזה חיוני לשרידות שלנו פה, שכל ילד יהיה חלק מהדבר הזה, והמון שנים לא, זה לא היה פה, זה לא היה דגש. אז אתה שואל אותי, מה הסיבה באמת שאני בפוליטיקה מעל הכל? זה. זאת הסיבה. כדי שכל ילד במדינת ישראל יכיר את תורת ישראל, יכיר את ארץ ישראל. רגע, הייתה שאלה שנייה וקשה יותר לגבי הנושא הקונסרבטיבי. זה נכון, היום מדינת ישראל מהקמתה, ושוב, החלטה מאוד תבונית של בן גוריון, אמר שבסופו של דבר, בדיני אישות, בהכרה בנישואים, זה על פי ההלכה. עכשיו, לולא הוא היה עושה את זה, אז מה היה קורה? היה נוצר מצב אסימטרי, כי אם לא מכירים נניח בגיור, אורתודוקסים לא מכירים בגיור, ההלכה לא מכירה בגיורים שהם לא על פי ההלכה, בסדר? אז אני, שביתי מיכל תרצה להתחתן עם בנך, בעזרת השם בקרוב, נראה לי אתה... יש על מה לדבר. אז אנחנו לא יכולים, נצטרך לנהל ספרים, רישום. עכשיו שוב, אפשר לאהוב את זה, לא לאהוב את זה, אבל זו דאגה מאוד מאוד גדולה, ולכן כל הדברים האלה מאוד בזהירות, תקשיבו. הרי גם, אני אתן לכם עוד דוגמה. אני נמצא במקום מסוים, רוצים פה. אני מוכן לזוז איפה שזה עושה שכל. אני הבאתי לממשלה האחרונה, יחד אגב עם ציפי לבני, הגענו ל... רוצים דוגמה טובה איך כן מתנהל? ציפי לבני ואני ישבנו בחדר ליד חדר הממשלה במשך שעות וגיבשנו הסכם לגבי הרחבת הגיור בצורה מאוד משמעותית, זה דבר נפלא. האם זה כל מה שאתה רוצה? לא. האם זה מה שהחרדים רוצים? לא. הם היו רוצים כלום, אתה רוצה... נכון? זה הטבע של מדינה משולבת. נו, נעבור לשאלה האחרונה, אם אפשר מהצד ההוא של הקהל. כן. מי הכי בעייתי? את נראית לי. את ראיתי שאת צועקת, אז אני רוצה גם... מה? מה הכי? אישה, אוקיי, אתה תהיה ביקורתי אבל? בוא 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 אחי, אתה. מישהו אחר במפלגת העבודה שהוא שקרן, זה לא יקרה. קדימה, את. כן, מה השאלה, דבר. כן, תגיד, אני אחזור לשאלה, אני מבטיח. הראשונה, שלא נדע, 18 למרץ קורה, בושי מקבל יותר מנדטים, לא משנה כמה תיקי הוא מציע לך, יש סיכוי של אחוז שתרשב איתו בממשלה? אני לא פוסל, תקשיבו, השאלה הייתה אם אני יושב בממשלה עם בוז'י, אני לא פוסל אף מפלגה ציונית במדינת ישראל, אין אצלי ציונית. שאלה שנייה. תוכנית ההרגעה, דיברת עליה. כן. בזאת הקודמות, בתכלס, בפועל, מול כל העולם, מול הלחץ הבינלאומי, איך אתה עושה את זה, איך אתה מספק את שטחי C, ואיך אתה יוצר את הרצף בין A ל-B, כי... אוקיי, השאלה היא לגבי תוכנית ההרגעה, אני רק, זו תוכנית שהצגתי, הבאתי לאולם אחרי שנים שהימין בעצם רק אמר לא, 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 לא למדינה פלסטינית, מה כן? והצגתי תוכנית שעיקריה מאוד מאוד בתמצית,
ביהודה ושומרון יש שני סוגי אזורים, אזורים בשליטת ישראל שנקראים אזורי C, ואזורים בשליטת הרשות הפלסטינית שנקראים A ו-B. ב-A ו-B הפלסטינים חיים בערך 2 מיליון פלסטינים ואף לא יהודי אחד, באזורי C חיים כ-400,000 ישראלים ובערך give or take 70,000-80,000-90,000 ערבים. זה המצב. התוכנית עיקרה אוטונומיה פלוס, אוטונומיה על סטרואידים לפלסטינים, קרי חופש תנועה מלא, הם בונים לעצמם באזורים שלהם מה שהם רוצים, את החינוך שלהם, גובים לעצמם ניסים, מצביעים בבחירות חופשיות של עצמם, בוחרים, הכל הכל הכל, אני מקווה שפעם הבאה הם לא יבחרו חמאס. אגב, למה הם לא הולכים לבחירות, מישהו יודע? כי בבחירות חמאס יעלה, בסדר, זאת הסיבה. ובאזורי C, מדינת ישראל תכיל את הריבונות על כל השטח הזה, אפשר בהדרגה, לא במכה בהכרח, ותציע לאותם 70,000 פלסטינים אזרחות ישראלית או תושבות לבחירתם. ההשפעה הדמוגרפית של אותם 70,000 היא זניחה, ההשפעה המהותית היא אדירה, שסוף סוף נחדד וצמצם את מרחב הוויכוח. אני לא חושב שזה פתרון מושלם, כי אין פתרון מושלם, אנחנו בברוך, לא בחרנו להיות באזור כזה בעייתי, זה המצב. במקביל, תוכנית מרשל כלכלית לכל האזור, לכל המרחב, עם דגש על התעסוקה לפלסטינים, כי אם הם יהיו שבעים יהיה פחות בעיות, בסדר? ואני לא, לצערי, השמאל רק מדבר, אבל לא עושה את הדברים האלה, זה הבעיה שהם לא מוכנים לדבר איתנו. עכשיו, השאלה הייתה, היו שתי שאלות. שאלה ראשונה הייתה, מה תעשה מול העולם? העולם לא מסכים. זה נכון, העולם לא מסכים, כי במשך 20 שנה, כל ממשלה, כולל ממשלות ליכוד, הכניסו אותנו עוד יותר עמוק לבור הזה שנקרא מדינה פלסטינית. אנחנו שכנענו את העולם שזאת הדרך, כולל ממשלת ליכוד. לצערי, המפלגה היחידה שהיא נגד הדבר הזה זה הבית היהודי. אז מה עושים? מתחילים לעבוד. מה אני עושה פה כרגע? אני מתחיל לעבוד. אני מתחיל לעבוד ששכנע אתכם. אני פגשתי בשנתיים האחרונות, אני לא אגזים, 70-80 דיפלומטים. מסביר להם שזאת התפיסה החדשה, שרוב העם בישראל לא בעד למסור את יהודה ושומרון, לקרוע את לב הארץ שלנו, למסור לערבים. זה לא יעד. זה ייקח זמן, אנחנו נעבור בית בית, זנגה זנגה, עד שאנחנו נשכנע. אבל יש דבר אחד יותר בסיסי בעניין הזה. הטעות הבסיסית של מדינת ישראל לאורך השנים, הייתה להיצמד רק לנימוקים ביטחוניים. אנחנו בעצם אמרנו, אנחנו צריכים את זה בשביל הביטחון, שלא יהיו מנהרות, שלא יהיו טילים, והפלסטינים אומרים, זה שלנו אבל. וזה כל כך, זה השקר הבסיסי ביותר. כל מי שמסתובב בארץ הזאת בכל מקום, רואה את המדינה היהודית שהייתה לנו לפני 3,000 שנה, ממלכת דוד, מי שלא היה, לכו לעיר דוד, תראו איפה דוד המלך חי, תראו חותמים מלפני 3,000 שנה בעברית. אתם קולטים שאם היו מכניסים אותנו למכונת זמן, כשהייתי קטן היה תוכנית טלוויזיה עם דאג וטוני, אין לכם מושג על מה אני מדבר, נכון? בסדר, זה הזקנה מדברת פה, אבל מכונת זמן 3,000 שנה אחורה, אתה ואני יכולנו לדבר עם אבות אבותינו בעברית, אותה עברית עם תיקונים, וילך, הלכתי, נסתדר על הדבר הזה, וזה מדהים. אז איך אפשר להגיד כבוש? עם לא יכול להיות כובש בארצו. ונכון, במשך 30 שנה, מתוך מדינת ישראל היו גורמים שהלכו והסבירו שזה כבוש, כבוש, אנחנו כובשים, אנחנו רוצחים, מתנצלים כל הזמן, מספיק עם זה. להגיד את האמת הפשוטה, זה ייקח שנה, זה ייקח 10 שנים, זה ייקח 50 שנה, אנחנו פה 3,800 שנה, נהיה פה עוד נצח, יש לנו זמן, הכל בסדר. תודה רבה.